fucking good on the key. Eh? צריך לך מסעית חזק. אתה זוכר את שי שם? מה, אין רובוטים במשחק, זה שחקנים לא טובים. רק כשאתה רחוב, רואים אותך מקילומטרים, זה הבעיה. יודעים עליך מקילומטרים. גם אם אתה לא בתנועה. אחר מלא פעמים ראינו אנשים רחובים, אני... בכלל לא קרובים אלינו. אבל הם לא יודעים איפה אתה. יודעים איפה אתה, לא יודע. אם יש להם את הוויז'ואל סאונד אפקט, אני לא יודע. כדור את לא נרגעת, אני חצי דפוק ואת קצת משוגעת, ככה בא לי טוב, ככה בא לי טוב. אבל יש פה הר קטן כזה, מי שישלוט בהר הזה אחי מנצח את המשחק. לא ככה? יושר. עכשיו אנחנו עם פינג מחורבן. אם נלך, ניקח את ההר הזה. תשמע, ירד קצת הפינג, אני מ-23. מ-30 כזה. כן, יש 130, 29. כן, משהו כזה. עדיין, אבל לא, לא להיט. פחות להיט. באמת שיש לנו את המסעית בתור מגן. יאללה, בוא נלך למקום הכי טוב. אתה אומר לי פה, הולכת למקום הכי טוב עכשיו או לחכות קצת? ירו עלינו? לא יודע. זה נראה לי הטמבל ה... הזאב? הזאב המפגר הזה, אחי. נה, למה שהוא ינשוך את המסטייט? לא יודע. הוא איתנו. וואה, תראה מה הולך שם הכי שריפה, בלגנים. כן. שריפה, אחים, שריפה. טוב, אנחנו בזון, אחי. נמצא, הנה הם שם נלחמים להם בכיף. את האמת שיש לנו זאב, זאב זה ממש טוב, כי זאב הוא גם תוקף. הוא לא סתם עומד. תוקף, תוקף, אבל הראש יחף. שלוש קבוצות, אחי, מישהו לבד. בוא, זיפו, בוא תעלה בו. תעלה אחי, תעלה. עד בשלב זה? כן, הנה, הם כבר רבים, זהו. נגמר המשחק. נכון. תפסנו את העמדת מפתח. כן. הנה, למטה. איפה השתיים ואיפה היחיד? שם השתיים, אחי. השתיים שם, כנראה. אחד מת. אחי, זה אחד מהשתיים מת. כן, כן. וואי, אחד נשאר. אחד. לאן הוא הולך? מה, הוא בזון? אחי, אני הולך אליו. אני לוקח שוקוויב. גומר אותו. ג'י-ג'י. ג'י-ג'י. איפה אתה, אחי? זה היה משחק ללב, ללב. ממש ללב. תשמע, לא היה לנו כמעט אתגרים. אבל מהלך נכון בסוף. אסטרטגיה נכונה בסוף. נצחה את המשחק.